עם מה אתה? עם מה אתה? עשר דקות. אתה עובד בשימנה, נכון? כן. שלוש קילו, אפס, שלוש קילו, אפס, נו, תעצור. שבעים. יאללה. שלוש, שבעים. שבעים, כן. תן לי את האגדה, נעשה איזו תמונה של איזה זיכרון. רגע, אז בוא נשפוך אותו. תביא את ה... 70, איזה מספר אתה? 2. אני 2. שם ושבע, שלוש ושבעים. אופה, מיימוצה. מיימוצה. פובה עם המצלמים. בערך רוב הדגים זה בניון. באמת? רוב הדגים. כמה דגים? טוב מאוד. הוא דג להדליך את כל... יש כאלה. מי הכי יפה לסורך? אני הכל. היית לידה? מטר. שוב, יו. מה? כפיות? כך זה הקשיטת בו לדעת. אבל מה זה אפילו? כמו ספינר, בלי הספינר, כמו כפית, אתה אומר? כן, שחק? פשוט כבר אומר את זה על הרצפה לאט-לאט. זה לא היה סיליקון? לא. עדיין. כל זה... כי מקום שני... עמד לה... זה סיליקון כזה. סיליקון עם ג'יגל, ג'יגל, ג'יגל. הוא גם... הרי מרחוב, כן.